שמי דוקטור טוני שחר, אנחנו בשיחה השלישית שלנו בסדרה על האמת על הפסיכיאטריה הביולוגית. אנחנו הפעם נדבר על הערפול והשיבוש, שיבוש הדעת בעקבות התרופות. כדי להזכיר לכם, בשיחה הראשונה דיברנו על כל הנושא של השיבוש או החוסר האיזון הביוכימי, והפרחנו את קיומו של שיבוש ביוכימי, אבל אמרנו שכן יש שיבוש ביוכימי, אלא שהוא נמצא במוח רק אחרי שאנשים מתחילים לקחת תרופות ולא לפני זה. בשיחה השנייה שלנו ניסינו להתחקות אחר אופן הפעולה של התרופות, הזכרנו את האונה המצחית, את השיבוש של הפעילות של האונה המצחית, ואיכשהו ניסינו לקשר בין כל מיני הפרעות ואפקטים שליליים של התרופות, ואיך זה מתקשר עם שיבוש של הפעילות של האונה המצחית. בשיחה הנוכחית שלנו אנחנו נעסוק בתופעה מעניינת שהיא קצת פחות מובנת וקצת פחות מוכרת, אבל מאוד מאוד חשובה, והתופעה הזאת הייתי קורא לה ערפול, שהוא ערפול ואחר כך גם יותר מערפול, שיבוש הדעת, אבל קודם כל הערפול שהוא תוצאה של נטילת התרופות. אנשים שלוקחים תרופות פסיכיאטריות לפעמים עושים את זה לתקופות מאוד ארוכות, והרבה מהם גם מרגישים שאחרי זמן מה שהם לא יכולים לחיות בלי התרופה, שבלי התרופה הם מרגישים רע, זה נכון לגבי תרופות, אבל זה נכון גם לגבי סמים. אנחנו יודעים שאנשים שמעשנים הרבה, אז הם עושים את זה לתקופות ארוכות. אנחנו יודעים שאנשים שמתרגלים לשתות אלכוהול על בסיס יומי, אז יש להם נטייה להמשיך עם זה הרבה מאוד זמן, וכל מחשבה על להפסיק את זה היא בלתי נסבלת, בלתי אפשרית. כל האנשים האלה, כל האנשים שלמעשה הם תחת השפעה של חומרים פסיכואקטיביים, ולצורך העניין הזה אין צורך להבדיל בין אלכוהול, סמים, סמי רחוב ותרופות, בעצם יש להם איזשהו שיבוש תודעתי. גם אם האנשים לא מרגישים את זה, גם אם האנשים לא ערים לזה, הדבר הזה קיים. אני חושב שהדוגמה אולי הטובה ביותר שאני יכול לתת לכם בעניין הזה, זה האיש ששתה כמות יפה של אלכוהול, והוא בעליצות ובתחושה של אפוריה, ומזמין את חבורת החברים שלו להתלוות אליו לאוטו, כדי שהוא יסיע אותם לבילוי או לחזרה הביתה, ואנשים מרגישים שהם בסכנה אם הם ייסעו איתו, כי האיש לא נראה במלוא כושרו, והוא מנסה לשכנע את כולם, והוא משוכנע ולא שם לב לעובדה שהוא מתנדנד, שהוא למעשה לא כל כך צלול, שתגובות שלו לא כל כך טובות. אני חושב שזאת דוגמה מאוד מאוד טובה של אותו אפקט משבש דעת, משבש מודעות שיש במקרה הזה לאלכוהול, אבל למעשה אצל כל האנשים שנוטלים חומרים פסיכואקטיביים. אני אנסה לעמוד קצת על המאפיינים ועל הצורות השונות שבה השיבוש התודעתי הזה יכול לבוא לידי ביטוי. למעשה רוב החומרים הפסיכואקטיביים משבשים ופוגעים ביכולת הקוגניטיבית שלנו. אנחנו לא חושבים באותה צורה שחשבנו פעם, אנחנו לא מבינים את מה שהבנו פעם, אנחנו לא זוכרים דברים כמו שהבנו פעם, אבל כל זה עובר למעשה ללא ערנות. אנשים שסובבים אותנו מרגישים את הנזק ומרגישים את הירידה המנטלית שנגרמה לנו, אנחנו עצמנו לא מרגישים את זה, וזה למעשה מין לופ מאוד מסוכן. כי אילו הרגשנו את זה, ואילו קישרנו את זה עם התרופות, יכול להיות שהיינו מבקשים להפסיק את התרופות לאט לאט. בגלל שאנחנו לא מרגישים את האפקט הזה, ולהפך, התרופות עושות אותנו כאילו יותר צלולים ויותר רגועים, אנחנו נוטים להמשיך עם התרופות. אז המטופלים לא ערים לנזק המנטלי, הקוגניטיבי שנגרם להם. מטופלים שנוטלים תרופות, יש להם עוד נזקים שהם עוברים. חלק מהתרופות, בעיקר נוגדות דיכאון, יוצרות אי שקט, יוצרות רגזונות, יוצרות תופעה מאוד מיוחדת של אי שקט,
שהיא נקראת אקטיזיה, שהיא תופעה מאוד מאוד מסוכנת, כי זה נמצא כמשהו שמנבא התפרצויות אלימות וניסיונות אובדניים. האדם שחווה את זה, הוא יודע שהוא באי שקט, והוא יודע שהוא לא שקט ולא רגוע, אבל רוב האנשים חושבים, ורוב הפסיכיאטרים אומרים להם, זה בגלל המחלה שלך, זה בגלל הדיכאון שלך, זה בגלל הפסיכוזה שלך, זה לא בגלל התרופה. זאת אומרת, למרות שאם אתם פותחים אלון של תרופות נוגדות דיכאון, ואתם תראו שם בהוראת ה-FDA, לא בהתנדבות של חברות התרופות, בהוראת ה-FDA, כתוב, התרופות האלה יכולים לגרום להחמרה של המצב. התרופות האלה יכולות לגרום למצבים של אי שקט קיצוני. התרופות האלה יכולות לגרום לכך שאנשים יעשו דברים שהם, איש לא ציפה שהם יעשו, ואיש לא ניבא שהם יעשו. כשזה קורה, הרופאים המטפלים לא מקשרים את זה עם התרופה, נוטים לחשוב שזה חלק מהמצב הפתולוגי הראשוני. יותר גרוע מזה, הרבה מהרופאים חושבים שצריך לא רק להמשיך עם התרופה, אלא צריך להעלות את המינון. כך שחשוב לי מאוד להדגיש את הנקודה הזאת כדי שתבינו את הפן הזה של הנזק שאנחנו מדברים עליו. אז המחלה היא אשמה, לפעמים הבוס הוא אשם, לפעמים השכן שלי הוא אשם, אבל אף פעם אני לא חושב שהתרופה היא אולי לרועץ. הווריאציה הנוספת של השיבוש התודעתי הזה, זה אנשים שמרגישים בעצם, שהם מרגישים הכי טוב מאי פעם. מין מצב כזה של אופוריה, של בניה, כל הסובבים רואים שמצבם מוחמר, שהם בעצם לא איבדו את השיפוט, אבל הם מסוגלים, אם הם במצב של מניה, ללכת ולהוציא הוצאות שהם בעצם לא מסוגלים לעמוד בהן, להיכנס לכל מיני הרפתקאות פיננסיות שגורמות לאסונות. שוב, התרופה לא אשמה, התרופה היא לא ההסבר האפשרי לזה, הוא כנראה במצב ביפולרי. אנחנו לא ידענו את זה ולא חווינו שהוא היה אי פעם במניה, וכנראה שזה המצב. כלומר, המחשבה שהתרופה היא האחראית למצב הזה לא עולה על הדעת, בעיקר היא לא עולה על הדעת של המטפלים. אנחנו גם יודעים, אנחנו שמענו על זה הרבה בשנים האחרונות, על כל אותם מקרים מזעזעים של אנשים שקמו בוקר אחד ובצורה לחלוטין בלתי צפויה, בניגוד לאישיות שלהם, בניגוד להרגלים שלהם, בניגוד לסולם הערכים שלהם, קמו ולקחו את האקדח מהבית, לקחו סכין, לקחו רובה וירו בחברים שלהם, ירו בעוברי אורח, ירו בקולגים שלהם בעבודה, לחלוטין בצורה בלתי צפויה. ומאוד מעניין, ככה מתקשר עם הנושא של שיבוש הדעת, כשאחר כך עוצרים אותם והם עוברים חקירה במשטרה ושואלים אותם למה עשית את זה? הם לא יודעים להסביר את זה. זאת אומרת, ההסבר שהם נותנים זה, קרה לי משהו שאני בעצמי לא מבין מה זה. היה לך משהו נגד אותו אדם שרצית לדקור אותו? לא, אני בכלל לא הכרתי אותו. אני אהבתי אותו, זה היה חבר שלי, זה היה קולגה שלי טוב בעבודה. אז למה עשית את זה? הם לא מסוגלים לתת איזשהו הסבר, ללמדך שבאמת מדובר פה על מצב טוקסי של תרופה שמעבירה אותנו על דעתנו. מה שאולי מקשה עלינו להבין את האפקט המאוד שלילי הזה של תרופות, זה העובדה שרושם את זה רופא. ברגע שהתרופה נרשמת על ידי רופא, יש לנו נטייה לחשוב שהאיש יודע מה שהוא עושה, האיש לפחות יזהיר אותי מפני הסכנות, ואין טעות יותר גדולה מזה. זאת אומרת, הרבה מאוד מהפסיכיאטרים מתעלמים מהדברים האלה. הם אולי יודעים את זה באיזשהו מקום, אבל הם נוטים למזער את זה, הם נוטים לחשוב שזה לא באמת סכנה כל כך גדולה. הם חושבים שאם הם הזמינו את האדם למעקב בעוד חודש וחצי, אז הכל בסדר, אבל בחודש וחצי הזה עולם ומלואו יכול לקרות. שלא נטעה. העובדה שאנשים
בעידן שלנו, צורכים כל כך הרבה חומרים פסיכואקטיביים. וזה לא רק תרופות פסיכיאטריות, למרות שאני מדבר הרבה על תרופות הפסיכיאטריות, אלא גם על שימוש מופרז באלכוהול, שימוש בסמים, איננה מראה שזה הכיוון הנכון. אנחנו חיים בעידן של ה-quick fix, אנחנו חיים בעידן שבו נדמה לנו שאנחנו לא צריכים להתאמץ יותר מדי ולא צריך ללכת טיפול ולהשקיע הרבה זמן וכסף בזה. אפשר לפתור בעיות מהר מאוד, קל מאוד, באמצעות חומרים מהסוג הזה. אנחנו מרעילים את עצמנו, אנחנו פוגעים במוח שלנו, ואנחנו בעצם גורמים למצב כזה שכשאנחנו נזדקק למוח כדי לעבוד, כדי להשתקם, כדי באמת לטפל בעצמנו כמו שצריך, יהיה לנו מוח שמתפקד פחות טוב וחבל.